וגורית. איפה אתם? הנה אתם. שלום. אתם יוצאים לטייל? איזה כיף. קני, גורית וחברים. קוף נראה לי קצת עצוב. מה קרה, קוף? הקוף רוצה לאכול את ארוחת הצהריים שלו, אבל משהו חסר לו. או, מה נעשה? אתם יכולים לעזור לקוף? שתי רגליים מעץ? איך הן יעזרו לקוף? עוד שתי רגליים מעץ? מעניין. קני, גורית, עלינו למהר. הקוף מחכה. גורית, עכשיו את. עכשיו אני מבינה. הרכבתם עבור השולחן. עכשיו יוכל הקוף לשבת ולאכול ליד השולחן את ארוחת הצהריים שלו. בתיאבון. שמחתם לעזור לקוף? כל הכבוד לכם, קני וגורית. להתראות, קני. להתראות, גורית. קני? גורית? ניפגש שוב בקרוב, נכון? אז להתראות.